רבי נחמן אומר, אחד מדרכי התשובה הגדולות ביותר שיש, ישמע בזיונו ידום וישתוק. על ידי שאדם זוכר לשתוק לבזיונות שהוא מקבל, על ידי זה מחפרים לו אין ספור אבונות. ולמעשה, אילו היינו יודעים מה אנחנו מקבלים על ידי הבזיונות, היינו מתפללים ומבקשים שיהיה בזיונות. משל למה הדבר דומה? אדם עשה ויטרינה חדשה, בזכוכית חדשה מאוד מאוד יקרה במרפסת. עבר בן אדם למטה וראה את זה. והתרגז על הזכוכית היקרה הזאת. היה לו בידיים שקית של יהלומים ואבנים יקרות. מה עשה? קשר טוב טוב את השקית, זרק בכל הכוח על הויטרינה, שבר אותה וברח. הבעל הבית, בעל הויטרינה, ראה את זה, ראה שהוא שבר לו, התחיל לרדוף אחריו ולצעוק עליו, למה שברת לי את זה? אומרים הצדיקים, חכה רגע, קיבלת ביזיון, חכה רגע. ואז אותו אדם שנשבר לו הויטרינה, אם היה מחכה עוד רגע אחד ומסתכל, מה גרם לזכוכית שלי להישבר, היה רואה שהזכוכית ששווה 2,000 שקל, הסיבה שגרמה לה זה 2,000,000 שקל. יש לו, הוא קיבל הביתה 2,000,000 שקל. זה היה הסוד של הביזיונות, זה משל הביזיונות. כשמבזים אותנו, אנחנו מצטערים, זה ההפסד, יש לנו צער. אבל אם נחכה רגע אחד, נמתין קצת בסבלנות, נתאפק קצת בסבלנות מלהגיב, נראה פתאום שקיבלנו אוצרות רוחניים ונפשיים מאוד מאוד גדולים. והרבה פעמים לא רק רוחניים, גם גשמיים. גם אדם שמקבל ביזיון באהבה, פותח שערי שפע גדול מאוד על נשמתו ברוחניות, ועל כל ענייניו הגשמיים מקבל שפע גדול מאוד. לכן אומר רבי נחמן, עיקר התשובה והדרך התיקון בעולם הזה, על ידי שהאדם יקיים, ישמע ביזיונו ידום וישתוק. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.